אנחנו בעיירת רדין, בתים קטנים, עיירה קטנה, זה ישיבת רדין המקורית של החפץ חיים. פה עיירה קטנה, סך הכל אולי איזה 100 בתים בעיירה הזאת. זה המלון פה, 3 קומות. קומה שלישית זה בעצם חלונות מהגג, לא רואים את זה מפה. כל חדר שירותים, מקלחת וכיור. זה המטבח והחדר אוכל, זה מבנה נפרד. אז עוד פעם, זה הישיבה. זה החדר אוכל והמטבח, ופה המלון. בואו ניכנס. נכנסים, 3 כיורים, עמדת קפה, עמדת הדלקת נרות. פה סעודה, שבת אנחנו פה קצת אנשים, אז עשינו רק תי, אבל בגדול אפשר פה 2 שולחנות ארוכות. פה עשינו איזה ספה מאולתרת רק לשבת, יהיה פה ספה אחרת. פה 2 מטבחים. מטבח אחד פה, מנגל, ופה מטבח שני. ומקרר. אתה לא צריך למלא את הרגליים שלו בכלום, נכון?